אהלן, בוקר טוב, אני בקריית אונו, עוד הפעם מצלם את הפינוי בינוי. הנה פה מאחורה מה שאתם רואים זה המסעית של הפינוי של הבית. הם סוחבים פה דברים, אני מצלם, אני הולך להיות אחלה יום. יאללה, בוא נתחיל. צילמתי את הפינויים של הבית והכל, עכשיו אנחנו מצלמים פה במשרדים קצת וזהו, ואז אני אמשיך הביתה. קיבלתי זרם. טוב, אז אני קפצתי לאסף הרופא בזריז, צריך לאסוף כמה מסמכים של נתן, רוצים חוות דעת נוספת מעוד רופא, גם הרופא שלנו המליצה על זה, אני נעביר לו את כל הבדיקות והכל לרופא. אספתי, יאללה עכשיו חוזרים הביתה. היום בערב אני הולך ליוני, אני אפגש שם עם דימה גיל ורומן פלוטקין. זמן לא ישבנו, פעם אחרונה ישבנו זה היה בתחילת הקורונה, מתי שעוד היה אפשר. יהיה כיף! ועכשיו אני אסוף את דודל ואת נתן ואנחנו נקפוץ לחונים קונים, לקחת איזה משהו ולקנות כמה דברים. חומוס אגוזים. ים, ים. אחלה חומוס. חומוס אגוזים, ממש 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 טעים. היה מגניב, היה כיף, אחלה יום. זהו, אני אסיים כאן ונתראה מחר, ביי.